היי, שמי דניאל אסייג, אני מוסמך MBTI ונלהב בכל מה שקשור לאישיות. אני מאמין ששיפור עצמי קורה אצל אדם כשהוא יודע את עצמו. כאן בערוץ הכל על אישיות נוכל ללמוד, לצמוח, להתפתח באמצעות ארגז כלים מגוונים שימושים ופרקטיים העוסקים באישיות האדם. היום נדבר על מה זה אישיות. שאלת $1,000,000 או אפילו יותר. כי הדבר אינו כל כך פשוט. האדם הוא יצור מורכב, אינסופי, כמעט בלתי אפשרי לחשוף את סוד האדם. וככל שהאדם מתעמק יותר בעצמו, כך הוא מגלה רבדים שלא הכיר קודם. האדם הוא יצור דינמי. מדברים על הפלסטיות של המוח, אבל יחד עם זה, אנחנו מאוד מחוברים לעבר שלנו, לדפוסי התנהגות שחוזרים על עצמם. אז בואו נתחיל. אישיות, פרסונליטי באנגלית ופרסונה בלטינית, ובמקור המסכה ששחקני התיאטרון היו אותים במחזה. המושג אישיות קשור להבעת פנים, להופעת האדם כלפי חוץ. שם הפועל פרסונרה פירושו לדבר דרך. האדם מדבר דרך מסך. כאילו האישיות היא הלבוש של האדם ולא בהכרח האדם עצמו. היא הצורה שדרכה הוא מתגלה לעולם, אבל אם האישיות היא רק לבוש, היא אמורה להיות גמישה. כשם שמחליפים לבוש לפי הצורך, כך לכאורה ניתן להחליף אישיות לפי הסיטואציה. ורואים שזה לא כך. קשה מאוד לאנשים להשתנות. אז בהכרח האישיות היא חלק בלתי נפרד של האדם. הייתי אומר שזה כמו השריון של הצו, אינו ממש הגוף של הצו, אבל לא ניתן להסיר אותו ממנו. הגבול בין השריון לגוף הוא דק מאוד. על כן האישיות מסכה היא קשורה לאופן שאנו פועלים ומתגלים לעולם. בלב ליבו של האדם יש ערכים שהוא מאמין בהם, רצונות, שאיפות, תשוקות, פחדים, אמונות. דברים נסתרים שיכולים להיות במודעות של האדם או לאו דווקא. נקרא לזה היסודות של האדם או עצם האדם. האישיות מסכה שמניעה את האדם להתנהגות מסוימת אינה בהכרח בהרמוניה עם עצם האדם. יש לה חיים משלה. לא עושים בהכרח מה שרוצים, ולעיתים קרובות עושים מה שלא רוצים. דונלד ויניקוט, פסיכולוג מפורסם של המאה הקודמת, מפרין בין העצמו האמיתי, ה-true self, לעצמו המזויף, ה-false self. העצמו האמיתי מתגלה כאדם פועל בספונטניות, בחיות, אז אישיותו של האדם באה כדי לשרת את הרצון האמיתי שלו. אבל כאשר הוא פועל באופן מחושב ובעיון רב, לא בספונטניות, לא בתוך החיים, אז יכול להיות בסתירה לעצמו האמיתי. כאילו האישיות מסכה פועלת במוד טייס אוטומטי מנותק מהבסיס. כמובן שהעצמו המזויף אינו בהכרח דבר רע. למשל, להתנהג בנימוס, זה בסדר, זה אפילו דבר רצוי. הבעיה תהיה כשיש מתח בין העצמו האמיתי לעצמו המזויף, מתח כל כך גדול, אפילו סתירה ביניהם. ברמות גבוהות זה יכול אפילו ליצור מחלת נפש. על כן חשוב להיות מודע על איך הטייס אוטומטי שלנו עובד, כדי לכוון אותו עד כמה שאפשר לכיוון שמתאים לנו, שמתאים לרצונות, לשאיפות, וגם אולי להתאים את הרצונות, את השאיפות, המטרות שהצבנו לעצמנו, לאישיות שלנו, ליכולותינו, לעדיפויות שלנו, לדברים שאנחנו חזקים בהם באופן טבעי יותר. מאיפה באה האישיות הזאת? מהגנים או מהסביבה? השאלה הזאת מעוררת פולמוס רב. זה הפך לעניין אידיאולוגי, פוליטי ולא רק מדעי. אנשים ימנים יותר נוטים לחשוב שזה עניין של גנטיקה. אנשים בקצה שמאלי יותר של המפה נוטים לחשוב שזה עניין סביבתי. לומר שקיים אי שוויון אינטלקטואלי ממוצא טבעי בין בני אדם, זה דבר נורא. בפרט לאלו שהקונספציה שלהם, של העולם, מבוססת על שוויון בין בני אדם. זה היה נכון במאה הקודמת, וזה גם נכון היום. אז בוא נהיה זהיר בסיפור שאספר עכשיו.
ב-1923 החוקר האנגלי שרל ספירמן פרסם מאמר הנקרא הטבע של האינטלקט. הוא חקר את עניין האינטליגנציה הכללית וקרא לה גורם G. G כמו ג'נרל, כמו כללי. שיטה זו של מדידה האינטליגנציה התפרסמה והייתה בשימוש בצרפת, בגרמניה, באנגליה. לאחר מכן, החל מ-1935, סיריל ברט, פסיכולוג אנגלי ואיש ימני, פרסם כמה ספרים על הקשר בין הגנטיקה לאינטלקט. ב-1943 הוא התמנה נשיא של הבריטיש פסיכולוג'יקל סוסייטי. הרעיון שלו הוא כך: אם ה-IQ תלוי בגנים, אז תאומים זהים שיש להם כמעט 100% גנים זהים, יהיה להם IQ קרוב מאוד. ואילו אחים אחרים רגילים, אפילו תאומי אחווה, תאומים שלא זהים, ה-IQ שלהם יהיה שונה. זה מה שברט עושה. ב-1963 הוא בדק 53 זוגות של תאומים זהים, והוא מצא קורלציה של 0.7 ב-IQ שלהם. 0.7 זה המון, האחד הוא המקסימום. ברט נפטר ב-1971, כמה שנים אחר כך. ב-1974, פסיכולוג אמריקאי ליאון קמין, פרופסור בפרינסטון ואיש עם דעות ליברליות יותר, משוכנע שאין קשר בין אינטלקט לגנטיקה. כמובן שבארצות הברית השאלה נוקבת יותר מטבע המארג הסוציולוגי שיש שם. הוא מפרסם ב-1985 ספר שהתרגום בצרפתית הוא "אנחנו לא מתוכנתים". הכל תלוי בסביבה והכל בגלל החברה הקפיטליסטית. הוא חושד באמינות של המחקרים של ברט. מדובר על זיוף טוטלי. פרשת ברט מתחילה. אני מקצר כי ספרים שלמים נכתבו על פרשה זו. כנראה שחלק מהמחקרים האחרונים של ברט זויפו, אבל שום דבר לא בטוח. עד היום פרשה זו לא טעמה. אבל מה שחשוב הוא שחוקרים אחרים מאוחרים יותר כגון בושאר חקרו גם הם תאומים זהים לעומת אחים אחרים. הם אכן מצאו קורלציה גבוהה בין האינטלקט לגנים, וגם בין קווי אופי כגון מוחצנות ומופנמות. הסיכום של בושאר הוא שהגנטיקה משפיעה באינטלקט בטווח שנע בין 40% ל-55%, הגורם הסביבתי הלא משותף משפיע רק חצי מזה. דבר זה די מוסכם היום בקרב הקהילייה המדעית. ששמתי קישור של כל המחקר למטה. אחת מההוכחות לקשר בין אישיות לגנטיקה הוא העניין של אילוף חיות. כי גם לחיות יש סוג של אישיות, ועולה מהמחקר שיש אכן השפעה משמעותית של הגנים על האישיות. אז מה עושים עם זה? האם אנחנו באמת מתוכנתים? ודאי שלא. מכמה סיבות. א', הגובה גם תלוי בגנים באופן מובהק, ובכל זאת רואים שהגובה של אנשים עלה בין המאה הקודמת להיום. זה אומר שאנחנו יכולים להשפיע על ידי חינוך, תנאים סביבתיים הולמים, לתרגום המעשי של הגנים. בקורלציה, הקורלציה הוא עניין סטטיסטי, דבר שהוא נכון לגבי ענן מסוים, לגבי אוכלוסייה מסוימת כולה, אז יש קורלציה. זה לא משליך בהכרח על כל פרט ופרט באופן נפרד. יש גם עניין של רצון להשתנות, וזה כמובן כרוך בהשקעה ובמאמץ. לסיכום, האישיות איננה האדם עצמו, אבל יש לה חיים משלה. היא נובעת מהגנים שלנו וגם מהחינוך שלנו. אם נקנה מודעות עליה, על ידי כלים מדויקים יותר, אז נוכל א', לכוונן אותה למוטיבציות עמוקות שלנו, וב', על ידי הכרת הגבולות שלנו נוכל גם להציב לעצמנו אתגרים ריאליים יותר ולהשקיע בתחומים שאנחנו חזקים בהם. דע את עצמך זה הסוד. אני מתכוון בהמשך לפרסם סרטונים על ה-MBTI, שיטה שמרתקת אותי, מודל ה-16 ישויות. שיטה פרקטית מהממת. חובה להירשם לערוץ כדי לקבל עדכונים שוטפים, שיתפו ולהתראות.